אילן, אנחנו עושים עכשיו את הפקקים, שלוש בלילה. בוקר. נראה לי איך לסלון כדי להישאר רע על הקליעה. אז אנחנו הולכים לשאול חצה. מה את אומרת שריי? נתקע לי בעל. נתקע לי בכפפה. איך אני אומרת? זה בגלל שאת לא עושה כלום. פקקים, פקקים ורק פקקים. אני לא יכולה לראות פקקים, הנה מיכם.